בפעם הראשונה שביקרתי בדייקר הייטס פשוט לא האמנתי למראה עיניי. זה הרגיש כאילו נכנסתי לתוך סרט חג מולד הוליוודי. תקופת החגים בניו יורק סיטי היא התקופה הכי יפה בשנה, ואומרת את זה אחת ששונאת חורף. חנוכה וקריסמס צובעים את כל העיר באורות צבעוניים, קישוטים ואירועים בלתי נשכחים. אבל בואו נודה בזה, לראות את הקישוטים באזורי תיירות זה ברור מאליו. האתגר האמיתי הוא למצוא את המקומות המיוחדים באמת, בלי ללכת לאיבוד. תכירו את שכונת דייקר הייטס בברוקלין, המקום שאתם חייבים לבקר בו בקריסמס. זו שכונת וילות של אנשים סופר עמידים והקישוטים בהתאם. כל בית שם מקושט יותר מהשני. אנשים משלמים עשרות אלפי דולרים למעצבים שבאים לקשט להם את הבתים, וזו באמת אחת השכונות הכי מדהימות. מה שיותר נחמד זה שאתם לא צריכים ללכת לאיבוד בניסיון לחפש את השכונה. יש סיור מאורגן עם מדריך ואוטובוס צמוד שלוקח אתכם לשם, בלי להיסחב בסאבווי, בלי לשבור את הראש ולחפש את המקום הנכון. בנוסף הוא לוקח אתכם לעוד נקודה סופר מגניבה שתוכלו לבקר בה ולהוציא תמונות שבחיים לא תשכחו. אם אתם מגיעים בדצמבר לניו יורק סיטי, טיולים האלה מאוד מבוקשים והם קורים רק בתקופה מאוד מאוד קצרה של השנה, אז כדאי לכם לתאם מראש. מצרפת לכם לינק לסיור שקיבל המון ביקורות טובות.